צריך סונארי לא קשר, בכל אופן אני צריך שם אינטרנט, אני צריך שם, וזה עולה לו הרבה כסף להחליף, כיוון שהוא מחליף לקשר, אז יהיה לו ברכה פי כמה. אמן. אז אנחנו נברך תקף את תורתו הרבה חוזר למי שבר. עוד זה חברת תושיבה, יהיה לו פה שיטה. זה תושיבה. חבר'ה, אפשר לקחת חלקים, לזרוק. יכול תבודם? כן, דרוך, דרוך עליו. Ha, ha, ha.